האחרון, לפני ה... בעצם בשליש האחרון אני מוריד עליו רידוד. האמת היא שהלחם הזה נבע משתי סיבות, מה שאני עושה לו עכשיו. אחד, קראתי לו לחם אלזה, כי הבנות שלי לא רצו לאכול אותו, כי היה בו קצת חום. כשקראתי לו לחם אלזה, עשיתי לו איזה טיפול, אז הם אכלו. והדבר השני זה שהייתי באיטליה, רציתי לגוון קצת את העיצוב של הלחמים, והסיפור הזה ייצר לחמים מאוד יפים, שאנשים, אין מה לעשות, כשאתה עובד בבית מלון, העין אוכלת. אז נראה לכם את הטכניקה. אז הטכניקה היא בעצם כל דבר שאתה מלביש על הלחם, אוקיי, מייצר לו איזשהו צורה יפה או מעוצבת, אוקיי? אז אני ממש מרדד, אני עובד עם קמח גם למעלה וגם למטה. אוקיי? ואפשר את החותכן? ונגיד לחם אלזה זה לחם שבו אני חותך את הקצוות ועושה ממנה צמה, עושה מהם צמה. כזה דבר. אוקיי? אני שם קצת מים על הכיכר ומלביש את הצמה על הכיכר. ותופס את הצמה בצד השני. ובעצם, מה שקורה, הצמה הזאת מותחת את הלחם לחלק העליון שלו. ובעצם, כשאני אפה את זה, זה יהיה לחם עם צמה יפה למעלה. אפשר לתת עליה קצת קמח ולהשאיר בצד בהתפחה. אוקיי, תכף אני אשים את זה ואופציה נוספת היא לעבוד עם קמח, רידוד נוסף ועבודה עם מה שנקרא מטריצה, שזה גלגלת כזו שמייצרת חורים. אנחנו עומדים על החלק המרכזי, מושכים את המטריצה, אוקיי? ומייצרים בעצם רשת, בסדר? את הרשת הזו אנחנו מלבישים עם קצת מים על הלחם בצורה כזו. וואו. אוקיי? ואז הלחם שמתקבל הוא לחם מאוד יפה. אפשר לעשות את זה אם אתם ממש כאילו יצירתיים, אז לחלק אחד לשים סומסום נגיד, ולרדד על פרק, ואז פרק על סומסום וכל מיני כאלה. אתם יכולים לראות קצת באינטרנט שבפייסבוק שלי ובדף עסקי יש את זה, את כל זה. זאת דרך העבודה, אוקיי? קצת לייצב את זה בבית ולעשות. אנחנו נסדר את זה אחר כך או בסלסלות הדפחה או בבד הדפחה. אז תבחרו מה אתם רוצים לעשות. יש פה מערוכים. אפשר גם להשאיר ככה, מה שבא לכם. זה לא חובה.